כאן אילי פטל והיום אני בסרטון והיום אני בפרק הראשון של הסדרה החדשה. בטח טועים למה יש כל כך על טקסטורות, כי אני חובב. קח את הפייט פור, הכי אהוב עליי. ואנחנו נשחק באותו סרבר לא יודע, 2 משחקים של הנגר גיימס. תקווה שאני לא אפסיד. כן, אז יופי, התחברנו לסרבר, ניקח Hunger Games. נחזור אחרי שאנחנו כבר נהיה במשחק. טוב חברים, נבחר את הקיט. אני לא יודע מה אני רוצה לבחור, נראה לי ניקח סקוט 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. נקטע. יאללה. שרף את עצמו. יאללה, בואו נמצא תיבה. נלך אל הבית הזה. יש לי קצת להגים כי אני בשרת, אבל יחסית זה פחות להגים. אני מצלם אז אני להגים יחסית. פייס. נו. זה דבר שכחתי אפשר לשבור פה, אז אני אצטרך להשתמש ביותר חפר. אני נחזור לכם במשחק הבא, זה פשוט היה כזה מסריח. טוב חברים, אנחנו עומדים להתחכה. פעם יקמו אותי בול לתיבה. אני הולך להגיע לשם. גזם, הרון לנגות, יופי. יאללה, פח. יופי, הרון. כי החלפתי את האקסטר פק. עד היה לי משעמם עם הפייט פאול. תביא לי זה, תיבה. מה זה? לא תיבה. יאללה, נמצא כאן איזה תיבה. איזה, לא יודע מה, אם טוב. לא, נורי. אבל ראיתי כאן מישהו, נראה לי איזה מישהו. יש לי בן אדם. איפה נתקע איתי. מאיפה הטיבו הזה הגיע? אותה. אוקיי. איך ממנו יש לו זה אני עדיף להשתמש אחרת כי אני חייבת אותו אני רק להרביץ סתם סליחה על אנחנו שוקל תיבה אני לא אוכל יופי, אוכל זה טוב יאללה, אולי נצטרך פה נצטרך בסרווייבל גיימס. יש לי מלא לאגים. עוד 12 שחקנים. פה נמצא זה תיבה.
אותי בזמן שלא בשלב המים אנגט. טוב, אנחנו צריכים לראות את זה בשביל לעשות קיל תדעי שלא דרצן מעץ מודקס. יש לנו איזה טריפה קטנה, פליס איזה גולדן אפל. מה קרה? טוב, אני נותן לחפש במשהו. זה משהו לראות את זה, רק הליכות. שרו זה 10 שחקנים ויש שם טבעה, רק שם טבעה. די כבר פלאפי! רק אני חושבת שזה שליטה הליכות לחץ. שתוק כבר! די כבר! כלב מציק. אוי! נראה אותו. שיעה, למה הוא שורק אותי? לא מאמין. טוב, אז אני אעשה יהיה פרק להיום חברים. אני יודע שזה יהיה קצר. פרק הבא יהיה הרבה יותר ארוך. מקווה שנהנה את המציע, יאללה ביי.